תמיד ענת דיליך ידע לקטוע בקטעים האלה שכולם... טוב, מה זה שנה עכשיו? בוא נשמע. שנייה רגע. מי לא להוציא? הוא מריר, את לא רואה. מה קרה? את מחטטת מישהו מרח, משהו? מה קרה? נו, טנג'י, יאללה, תראה לי שתי. תראה לי שתי עוד, מה? כשנגיע לבאר שבע נראה מה יהיה. יאללה, אנחנו... לא, באמת. ואני רוצה להגיד לך שיש לי רגש מאוד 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 מיוחד כלפייך, גם בגלל מי שאת וגם בגלל סיבה שאת מאוד מזכירה את אמא שלי. את ממש דומה. איך את עם משפחה, יונתן? אמא שלי היא אחות של אבא שלו. אבא שלה. אוקיי? שלה? כן, שלה. אני חושב, אני לא רוצה לאחל לך את האיחולים הבנאליים והסטנדרטיים, אבל אני רוצה להגיד לך שיום הולדת זה היום של חשבון הנפש, אוקיי? פעם בשנה, גם אני עושה חשבון נפש, ואני חושב על מה... כי זה ארוך. על מה עברתי, אוקיי? מה השגתי ומה אני שואף לעשות, אוקיי? וזה בדיוק, לא עכשיו, כי אנחנו נהנים, אבל מחר או מחרתיים תעשי את זה, ואני מקווה שתגיעי לידי מסקנה. של התאבדות. שהיא לא תתאבד מזה. מוני, מה שנקרא מוני פנן. מוני פנן לגמרי. לידי מסקנה שאת לא צריכה להתאבד, אלא לדבוק בחיים כחיים טובים לנסים. לא להתאבד. אני רוצה לאחל לך מזל טוב, יום הולדת שמח, איחולים לבביים ושפע ברכות. אש על הקודש. אמן. יאללה, נו, עכשיו הגענו ל... לאיך נקרא, לשחקנית החדשה. אני מאחלת לעצמי. כל הזה טוב. כאילו, אני בטוח. נכון. יש לה גם יום הולדת. נכון, נכון. רגע, עוד סיפור. נעשה סבב חדש. אחרי זה, אתם קצת תכירו אותי. סבב חדש. סבבה. לדעתי צריך להתחיל מההתחלה, לקחת בחשבון של יסמין יש גם יום הולדת. איזה אחת, לבנה זכה לי. טוב, אפרת היקרה. כן. אני מאחלת לך. סופני. כן, ביי. כן, זאת אמור. תלכו מהבית שלי כבר, רמזתם אותי. תצאו מפה, חנקתם אותי. טוב, אני מפרד, אין סבך. תצאו, את אוכל, את אוכל את עוצת מההצגה. תפלה קצת תשומת לב אליי. לבבים. ואני מאחלת לך כל מה שאני מאחלת עצמי. הרבה הרבה הצלחה. פרט, דברים אליי. סגועל נפש, סובבת, הולכת, באה. עוד דקה, נלך כולם. בשיפור. קיצור. אני היחידה שזה אני בירכתי, אני אברך שוב. אני אומרת שאת תבוא אחד בחיים, שתעשי מה שבא לך ואת תראה אף אחד מן יותר. זה ברכה, זו ברכה. ברכה פלוס פסובה. אל תראה אף אחד מן יותר. לא, אתה יותר עמוק, אתה עם המחשבות, לחשוב. תעשי מה שבראש שלך שאף אחד לא יפריע לך. יצא רעשי, רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת, שיהיה לך טוב. יונתן, עם כל הכבוד, אתה לא רות דולורס. ולא מרצדס סוסה. כולם שם פעם שלי, רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, לא סרטה. אבל עכשיו קלשתי כבר. ענת, תן לה ענת, אחות שלה. אחות? אחות שלי. ענת, ענת. בואי נה, אחות שלה. בואי, את אחותה הכי קרובה פה. רגע, מזמינה רק קבוצה שלך ברגע. שי, אתה יכול להגיד את המולדת שלי עם הדבר הזה? מחר, בשמונה, בערך הם לא... ענס, תני לי פה גם חצי קצת של זה. אני מאחלת לפרט המון המון מזל טוב. אז זה היה מול... יסמין! אושר ואושר. שתצליחי בכל מה שאת רוצה לעשות. וזהו בעצם, נראה לי שהכל, שכל מה שתרצי לעשות, תצליחי. ושלא תגיעי בסכין. ושאני אוהבת אותה נורא נורא נורא. ככה ברחוב, אני אוהבת אותה שאני אוהבת. נשאלה. ננת פה. כן.
הלוואי שתהיה לאחות כמוני. ואפרת, היא רוצה גם לאחל לך שהלוואי שתמצאי בחור מקסים כמו שהיא מצאה. סגי המקסימי. כמה אלו שגה של המברך? זגו, לא אגו, זגו. מלשון זיגוטה. והנה ענת שולחת גם ברכה בפייסבוק לאפרת. שהרי כולנו מכורים אל העינה על הבוק. למה מכורים? סגי, אתה האחרון בתור. ואחרון. סגיב. אני צריך קשר עין עם הקורבן. ונאנסת. אנחנו לא מכירים, אז אני לא יכול להגיד לך באמת משהו אישי. אני מאחל מזל טוב וכן הלאה וכן הלאה, ועוד אני מאחל שבשנה הבאה אני אדע לאחל לך משהו אישי. אני גאה בך. לא, אני לקחתי, אני החרמתי. טוב, עכשיו...